שלום, מדבר עמי שטילמן. אני רוצה להציג לכם היום חרמש FS 56, חרמש של סטיל, חרמש עם 27 סמ"ק. אני אסביר לכם על המבנה שלו, על הפונקציות בחרמש ואיך מתפעלים אותו. פה יש לנו את מכל הדלק, שזה דלק תערובת. התערובת היא 30 סמ"ק לליטר, 3% שמן לליטר בנזין. פה יש את הפילטר אוויר, כאן זה הפילטר אוויר שלו, לפתיחה עם המפתח כאן, פותחים אותו. יש לנו פה משאבת דלק. משאבת דלק לשאיבת דלק מהמכל לכיוון הקרבורטור. פה יש לנו ידית שוק. ידית שוק שההפעלה שלה נעשית בצורה כזאת שלוחצים על הידית שוק ומרימים למעלה. הידית שוק נתפסת. עוד מעט אני אעבור על סדר הפעולות של ההנאה. יש לנו עדה גז, זה העדה גז. זה המשבטת הגז, חייבים ללחוץ על המשבט כדי להפעיל. יש לנו פה מדומם, שזה טאץ', הוא מדומם, עוזבים, הוא חוזר למצב עבודה, הוא נורמלי אופן, זאת אומרת תמיד הוא במצב של עבודה, אף פעם לא יכולים לשכוח אותו במצב של סטופ. יש לנו ידית אחיזה, יש לנו את המוט של החרמש, יש לנו פה את המגן ויש לנו את הקסטה. לגבי ההכנסה של החוטים לקסטה יש לנו סרט נוסף שמראה איך מכניסים משתמשים בקסטה המיוחדת הזאת של סטיל. אוקיי? יש לנו שוב את המגן, גיר, קסטה. צריך לעבוד עם חוט מתאים של חברת סטיל או חברה אחרת, אבל חוט מאוד מאוד איכותי, כי זה שומר על הכלי. עכשיו אני רוצה רגע לעבור על ההפעלה של הכלי. חוזר, דלק תערובת של סטיל, אפשר להשתמש בשמן הזה, בין 2% ל-3%. כמובן לא להשאיר דלק תערובת בתוך הכלי מעל 4 שבועות. כשמגיעים בפעם הראשונה ביום להניע את הכלי, מפמפמים פה בפומפה הזאת, היא מתמלאת בדלק, היא שואבת את הדלק מהמכל דלק הזה לכיוון הקרבורטור. מה שעושים נוסף, מביאים את הידית שוק. הידית שוק לא זזה, היא תפוסה. צריך ללחוץ עליה ולהרים אותה למעלה. נותנים בחוט מתניע 2-3 משיכות, זה מתניע מהיר, 2-3 משיכות, הכלי רוצה להניע, נוגעים בעדה גז, ואז הצ'וק משתחרר. אני אדגים את זה שוב. ברדי להזיז את הצ'וק להפעלה, שמים אותו פה למעלה. ברדי לבטל את הצ'וק, נוגעים פה בעדה גז, והצ'וק חוזר למצב עבודה. זאת אומרת, לא יכול להיווצר מצב שננסה להניע או שהידית שוק תזוז בזמן העבודה. לדומם את הכלי, מדוממים פה וחוזרים בחזרה. לא להוריד את הידית הזאת, לא לבטל אותה, לא לבטל את המגן הזה, לא לבטל את המגן מלפנים, המגן של החוט, חוט כיסוח. יש לנו פה רצועה, רצועה מיוחדת של סטיל, שמתלבשת כאן. מתלבשת כאן, מאוד מאוד נוחה לעבודה. הכלי הזה הוא מתאים לעבודות, עבודות כיסוח ביתיות, עבודות גינון בינוניות, כלי מעולה, כלי עם אחריות של חברת סטיל. אם למישהו יש שם שאלות, או רוצה לדעת עוד פרטים לגבי הכלי הזה, או שלא מסתדר לו משהו בהנאה, מוזמן להתקשר אלינו, נשמח לעזור לו ולהסביר לו על כל בעיה, ולפתור לו כל בעיה, בהתחלה דרך הטלפון ואחרי זה באמצעים אחרים. להתראות, ביי.